עכשיו אנחנו לפסק דין מקומם. מחבל שדקר ופצע קשה ישראלית, זוכה מאשמת רצח בגלל ספק באיכות ואורך הסכין. מדובר בפיגוע שהתרחש לפני כשנתיים וחצי. המחבל חמזה אליפלט מחברון הגיע למתחם הקניות בגוש עציון. הוא דקר שם את נירית זמורה בפלג גופה העליון, בסמוך לעמוד השדרה, כשהוא צועק אללה ואכבר. הסכין ננעצה כולה בגופה, והלהב ניתק מהידית. זמורה נפצעה קשה ובניתוח מורכב הוצאה הסכין מגבה. וכך כתבו השופטים אתמול בהכרעת הדין של המחבל. ראשית, ובכך עיקר מדובר בדקירה יחידה. בהיעדר כל ראיה לכך שהנאשם ביקש לדקור את המתלוננת שוב ושוב, אין אלא להניח לטובתו כי לא ביקש לעשות כן. הנאשם דקר את המתלוננת ומיד ברח. בריחתו זו של הנאשם עשויה ללמד על כך שהנאשם חדל מרצונו לדקור את המתלוננת. היבט נוסף נוגע למיקום הדקירה. אין חולק כי הנאשם דקר את המתלוננת באופן מפתיע. עובדה זו, מבלי להמעיט מן הכיעור שבמעשה ובחומרתו, ככל שהיא נוגעת לכוונה להרוג, מחזקת את הספק בדבר קיומה של כוונה להרוג. באשר לכלי הדקירה, היינו הסכין, הרי שמעיון בתמונות הסכין שבתיק החקירה, למדנו כמדובר בסכין מטבח חדה, אך פשוטה יחסית. גם אם מדובר בסכין שעשויה להיות קטלנית בנסיבות מסוימות, הרי שאין מדובר בסכין גדולה מאוד, רחבה מאוד, משוננת או בעלת מאפיינים כיוצא באלו המגבירים את הנזק שבכוחה לגרום. שילוב הנסיבות של טיב הסכין, מיקום הדקירה, העובדה שמדובר בדקירה אחת ובריחת הנאשם מיד לאחר מכן, הביאנו לכלל מסקנה כי קיים ספק בדבר קיומו של יסוד נפשי. החליטו שבגלל שהוא התחיל לרוץ, אז כנראה שהוא לא התכוון להרוג. לא התייחסו לעובדה באמת שהוא קרא, אללה ואכבר, מה יותר מזה? הוא כן ניסה להוציא את הסכין, זאת אומרת, למעשה, אם הוא יכול היה, הוא היה ממשיך לדקור אותי או אנשים נוספים כן. שהיו שם. אני מצפה משופטים במדינת ישראל ומשופטים בצבא הגנה לישראל שיעשו את תפקידם, שיגידו שאין מקום פה לרצח, וזאת לא האמירה שנשמעה אתמול מבית המשפט. שופט בדימוס, פרופסור עודד מודריק, שלום, לילה טוב לך, אדוני. שלום, לילה טוב. לשעבר סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, מרצה באוניברסיטת אריאל. קראת את הכרעת הדין של בית המשפט הצבאי. קראת. מה אתה למד ממנה? הכרעת הדין בעייתית מאוד בעיניי. אני חושב שהיא לא נכונה גם מבחינה משפטית. אין כל ספק, השופטים כותבים את זה, שפעולת דקירה במקום רגיש מקימה חזקת כוונה שהאדם התכוון למה שהוא עשה, שהוא התכוון אכן להרוג, ועליו מוסב הנטל לעורר ספק בדבר. וכשאתה בוחן את נסיבות, את מה שנכתב בפסק הדין, את הנסיבות, אתה לא מוצא דבר וחצי דבר שאותו מחבל עשה כדי לעורר ספק. הספק מתעורר בלב השופטים, הם מייצרים את הספק, ואינני יודע למה. אז בעיקר הם מבססים את זה על העובדה שמדובר היה בדקירה בודדת אחת. אבל יש פסיקה עדכנית יותר מזו של בית המשפט העליון, עדכנית יותר מזו שהשופטים מתבססים עליה, שאומרת במפורש שאפשר להרשיע ברצח גם כאשר הדבר מבוסס על דקירה אחת, במקום רגיש בגוף. אגב, הם מתייחסים שם לאיזשהו פסק דין שנוגע לתיק שעיקרו אינו לאומני, נכון? זה נוגע לאיזשהו עניין פלילי. כל פסקי הדין שהם מתייחסים אליהם, זולת פסקי הדין שנידונו בבית המשפט הצבאי באזור יהודה ושומרון, שאותם אני לא קראתי. אבל פסקי הדין של בית המשפט העליון שמצוטטים או מוזכרים, כולם עוסקים בקטטות רגילות, וזה באמת הנקודה בעיניי החשובה ביותר. כלומר, אתה לא יכול לבסס הכרעת דין שנוגעת לפגיעה שהרקע לה הוא לאומני על אירועים שהם פליליים בעיקרם. זה מה שקרה כאן. לא, זה אפשר, זה אפשר. אבל כיוון שכל הפסיקה אומרת שהעניין הזה הוא לא מתמטיקה, אין פה כללים מתמטיים מובנים. זה עניין של התרשמות של השופטים מהנסיבות שלהם. צריך לקחת בחשבון את העובדה שאנחנו נמצאים בגזרה רגישה, שיש פעילות
ענפה של פעולות דקירה של מפגעים, של מחבלים, אתה מוכרח לפרש, מוכרחים כדי להתגבר על התופעה הזו, אתה מוכרח לפרש את ההתנהגויות הללו כהתנהגויות מקסימליסטיות, פוגעניות וחבלניות. תראה, אני אקח אותך לשטח אחר לגמרי, תראה את עבירות המין, את השאלה של הסכמה. כן. איך פרשו בצורה כל כך מרחיבה את המושג הסכמה? מה זו הסכמה? האם שתיקה זו הסכמה? למה? למה הרחיבו את זה עד כדי כך? כדי להילחם בתופעה הזו. ואם אנחנו רוצים להילחם בתופעה, לא יכול להיות שיהיו פסקי דין שיעודדו אותה. ואתה מצליח להבין מה עומד מאחורי ההחלטה של השופטים הצבאיים לנקוט כאן בקו כזה? אתה יודע, מדברים על שופטים לפעמים בערכאות נמוכות, שכותבים פסקי דין כי יש להם איזשהם חלומות להגיע לבית משפט העליון ביום מן הימים. אז אולי גם כאן, אתה יודע, יש כאן רצון של השופטים הצבאיים בכלל לכוון למשהו אחר, אולי להראות לעולם שהנה גם אנחנו שופטים בבית משפט צבאי של מדינת ישראל נוהגים במין מידה כזאת של מוסר ומפשפשים בפרטים ובנפש הכוונה של המחבל במקרה הזה. העובדה שלשופט יש חלום להיות שופט עליון זה מבורך בעיניי. כפי שאתה יכול להבין ממני, לא כן. תמיד החלומות האלה מתגשמים, כן. אבל ייתכן, אינני יודע, אני לא יודע, בדיוק לא נכנסתי ללב השופטים, אבל יכול להיות, באמת, בבית משפט צבאי, יש תמיד אולי רצון להפגין ולהראות שמדובר בבית משפט, שבית משפט של חוק, ולא בית משפט מטעם. ויכול להיות שלפעמים גם מפריזים. אני אינני יודע אם זה מה שקרה במקרה הזה. אני חושב שצריך להסיק, שהתביעה צריכה להרער, ואני חושב שצריך להסיק מסקנות מהעניין הזה. כן, אנחנו שומעים שכבר יש כוונה כזאת להרער. פרופסור עודד מודריק, היה מעניין מאוד. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה לך.